דף היומי, זוהר הקדוש, שיעור למתחילים. אנחנו היום לומדים אותיות מ"ם ב' ומ"ם ג' בעמודים נון ז' נון ח', אות מ"ם ב' מתחילה מעמוד נון ו'. נקרא קודם למעלה ואחר כך נסביר למטה. כתוב כך למעלה בזוהר הקדוש: אבל חמינן גור סתרי בראשית דאמר אחי גליפה אי גליפהו סתימה קדישה גוי מאוד דחת מירו דנקית בנקודה דנעץ וגליפי אי גליפת מיר בי כמן דגן נזכו לתחות מבטחה חדה והוא מבטחה גנזכו לה בהחלה חדה ואף על גב דגול כולה, גן יצבאו יחלה, איקרא דחולה, באו מבטחה אבי. האו מבטחה סגיר, הובטח. אומר הזוהר הקדוש, אומר בעל הסולם, מסביר לנו את האות. אומר כך, אבל ראינו בסתרי בראשית. מה זה סתרי בראשית? למדנו מה זה בראשית. בראשית, זה ברא, שיט זה נקרא שש, ברא, אמרנו שיש בית הוראות במילה בראשית. בראשית זה ההתחלה. מה הוא ברא בהתחלה? הוא ברא חיסרון שנקרא שש, כי שש זה זמן של חיסרון, לא שלם, אלא רק שש. שש זה כמו זמן היגיעה, כמו שישה ימים, שיטה אלפי שני. ברא לנו מקום ליגיעה. למה? כי אם לא היה בורא את הבריאה, כדי שהיא תתייגע כדי להגיע לאהבה, אז הייתה אהבה בכפייה. אבל אין אהבה בכפייה. כן, אהבה זה דבר רוחני, ואין כפייה ברוחניות. לכן זה שנתן לנו מקום ליגיעה, זה אומר שהוא אוהב אותנו, כי הוא רוצה שהאור של האהבה שהוא ייתן לנו יהיה אחרי שאנחנו מעצמנו ייצרנו את האהבה. זה כמו שנתת לילד את האפשרות לעשות בשבילך. לא שאתה צריך את מה שהוא יעשה בשבילך. אבל אחרת לא תייצר, הוא לא ייצר אהבה אם אתה, רק אתה תיתן לו. אלא אתה צריך לתת לו מקום לעשות בשבילך. ואם יצרת לו מקום לעשות בשבילך, אז כך אתה מייצר את האהבה. לכן בראשית אומר לך, בראתי את הבריאה כך שלנבראים יהיה מקום לעשייה. זה בראשית. אומר, יש במושג הזה של בראשית סתרים. מה זה דבר סתור? סתרי בראשית? דבר שאתה לא יכול להבין אותו בשכל שלך. הוא נמצא מעליך. שאומר, כך אותו הסתום הקדוש, חקק חקיקה תוך מאב, שהוא סוד בינה, של נסתר אחד. מי זה הקדוש הזה, הסתור? הוא נקרא עתיקה. עתיק זה נקרא מקום, כמו שאוהבים דברים עתיקים שהיו פעם. מה זה היו פעם? מבחינה נפשית זה בנקודה הפנימית הגבוהה ביותר של האדם. העמוקה ביותר, לא הגבוהה. גם הגבוהה, אבל העמוקה ביותר של האדם. בנקודה העמוקה אי אפשר לדעת אותה. למשל, כדוגמה, זה שאני קיים, אני לא יודע למה. או זה שאני רוצה להיות מאושר, אני לא יודע למה אני רוצה להיות מאושר. אני גם לא יכול להבין למה, אבל ככה זה המציאות. אפילו כשבן אדם אומר, אני רוצה להיות עצוב, זה כי זה נותן לו משהו, נותן לו איזשהו תענוג. אפילו אדם שכועס זה נותן לו תענוג. לא שהתענוג הזה הוא טוב בשבילו, כי במחשבה כללית זה עשה לא רע, אבל המחשבה של אדם הוא רוצה להיות מאושר. הוא לא יודע למה. אדם חושב בצורה לוגית. מאמין בלוגיקה. מה זה לוגיקה? אם אני אעשה פעולה זה יביא תוצאה. אחרת לא הייתי זז. אבל מאיפה זה הגיע בכלל? מאיפה הגיע הרעיון הזה שלכל תוצאה יש סיבה מוקדמת? מאיפה זה הגיע? ככה בנו אותך. ככה בנו אותך, עם צורה כזאת. יש לך סכמות ברורות, בנויות, שכזה אתה. זה נקרא אמונה. אומר, ככה זה בנוי. בנוי על אמונה, שאם אתה רוצה להתעלם ממנה, אתה נהיה משוגע. ומה זה משוגע? אחד שלא מקבל את האמונה. כי הרי זה כמו, נותנים לך תרגיל בגיאומטריה לפתור. אתה מתחיל לפתור, אתה אומר, טוב, אתה בא למורה, אומר לה, הוכחתי את המשולשים. איך הוכחת? עשיתי את המשולש הזה עם קו עגול. אסור, מה, הכל מותר המורה. הכל מותר, מה זה? חופש.
למה את מגבילה אותי? אבא שלי אמר, אין גבולות. אין גבולות? מחר הוא יכול לזרוק כיסא על המורה כי אין גבולות. למה? כי מי אמר שאם הוא גדול ממני, אני צריך להתכופף אליו, הכל שפיט, הכל מותר. לא הכל שפיט, לא הכל מותר. יש דברים שהם אמונה, חקוקה, שאי אפשר לזוז ממנה. וזה לא אומר, זה לא אומר, תכף נראה, שיש מקום שכן אפשר שיהיה שפיט. דיינו על ידי המוח של האדם שיכול לשפוט, על ידי המדע, על ידי החקיקה. שוב סוד, הנקודה הראשונה נקראת נוקווה דעתיק, הנקוד בנקודה הנעוצה. שוב סוד נקודת המלכות לצמצום א', שעלתה לבינה, והוציאה אחריו דרך אחד מלחוץ מראש שלו. דיינו, מה הוא אומר? הוא אומר, יש כזה מציאות שמלכות עלתה לבינה וחצתה את המדרגה. פתאום עשתה חוסר הבנה. יש דברים לא ברורים לי. אומר, נכון, אתה צודק. יש לנו מציאות של דברים שהם לא ברורים, כי ככה הוא ברא אותך. הוא ברא אותך כדי שאתה תגיע להבנה הזאת, אבל אל תתבלבל. זה שנתנו לך אפשרות להבין מעצמך, זה רק בחלק מהדברים, ובחלק שתקבל אותם איך שהם. אומר, אבל אני מרגיש שכשמגבילים אותי בהבנה ואומרים לי, ככה זה, אז הם מוצאים ממני צד האדם שבי. ההרגשה שלך היא נכונה. כשלא נותנים לך לחשוב מצד עצמך ולהחליט מצד עצמך, להגיע לזה מצד עצמך, אז באמת אתה לא מקיים את האדם שבך. כי האדם שבך צריך לייצר את המחשבה הזאת. מצד שני, אם ניתן לך לייצר הכל, אז אתה תהיה באנדרלמוסיה כללית. מה נעשה? אז אומר, אותה חקיקה שנחקקה בבינה, נחקקה ונסתרה בה, כמו שגונז הכל תחת מפתח אחד. ואותו המפתח כולו גונז באחל אחד. ואף על פי שהכל גנוז באותו אחל, עיקר הכל באותו המפתח ההוא. כי אותו המפתח הוא סוגר ופותח. אומר פה דבר נפלא. אומר, אנחנו רוצים לייצר את החופש לא כהפקרות. אנחנו רוצים לייצר את החופש בתוך גבול. ואז החופש יהיה חופש אמיתי. כמו בחינוך. אם אתה לא שם אדומים בבית, אז הירוקים הם לא ירוקים אמיתיים. כי תמיד, או הכל מותר, או הכל לא מותר, אז תמיד הילד בודק אותך. או תמיד אתה בודק את המציאות. אולי גם זה מותר. ואז אתה הולך לדברים שהם עלולים להיות מאוד מסוכנים. לכן אומר לך כך. למשל, יש מסגרת נישואין. אתה התחייבת, והאמונה שלך היא כמו ברית. כמו שיש לך אמונות מוכתבות, יש לך אמונות שאתה מקבל. יש לך ברית, בתוך הברית הזאת אתה צריך לשמר. את כל אהבה אתה מייצר בתוך הברית הזאת. ואם אתה רוצה לפתוח את הברית הזאת, וללכת נגד האמונות שלך, או נגד הברית, תכף אני אסביר מה ההבדל בין ברית לאמונה, אז אתה תגרום לאנדרלמוסיה, לא יהיה לך טוב. אותו דבר מבחינת המחשבה. אם אתה תחשוב מחוץ לחוקים הקבועים של ההיגיון, אז אתה תגיע לאנדרלמוסיה. אבל, אתה חייב לייצר תהליכים של מחשבה בתוך החוקים האלה. ושם לא נקבל הכל כמובן מאליו. ואז יוצא מציאות מאוד יפה. מצד אחד, אתה אדם דתי, דיינו אתה מקבל את האמונה. מצד שני, אתה אדם שחוקר כמעט כל דבר במסגרת האמונה. יוצא שאתה הופך להיות מעין רציונליסט אמוני. דיינו אתה הופך להיות בן אדם מדען, דתי אבל. שהמדע כפוף לדעת, שהמחשבה שלך כפופה לאותו אקסיומות ראשוניות. רק השאלה איך לקבוע אותם. אבל אומר שהן קבועות. מה הן קבועות? מה זה המלכות שגנוזה ברדלה? אומרת, אתה, מה באת לעולם לעשות? לייצר אהבה. כל המחשבה שלך באה לייצר אהבה. אז אם אתה רוצה לייצר אהבה, השאלה איפה לייצר את האהבה? אומר, בתוך המסגרות הברורות ששם צריך לייצר. איך אני מייצר אהבה עם השם? על ידי זה שאני מקבל תענוג ממה שהוא ברא לי, אבל רק במסגרת המותרת, לא במסגרת שאסורה. ולכן, אומר שהעולם בנוי מגבולות שבהם מותר לפעול. שזה כל הרעיון. שנקרא, יש מקום שהוא רק חסדים מכוסים, שבהם אסור לך להשתמש בפרטיות שלך. צריך לסגור. זה נעול, כמו לאה. זה מקום נעול. אלמד התקסי, עולם מכוסה. אין לך אפשרות להבין שם. לכן מצד אחד אתה שם כיפה, מצד אחד יש לך עיניים, שאתה חוקר כמעט כל דבר.
לכן רואים, זה דבר מוזר. בגמרא חוקרים, בקבלה חוקרים ולומדים דברים שכליים מאוד מדויקים. מצד שני, אנשים מאמינים. ודווקא המאמינים האלה יש להם חקרנות מאוד מאוד גדולה, יותר ממדענים. ולכן אומר, זה התהליך שקורה פה. אתה צריך לייצר גבולות, ובתוך הגבולות לפעול כמה שיותר בצורה חקרנית. מדע מאוד מפותח בתור מסגרת של אמונה. מה ההבדל בין אמונה לברית? אמונה זה דבר שנקבע לך מלמעלה. ברית זה שאתה לקחת את זה כאמונה, ואתה אמרת, אני מחליט שזו האמונה שלי. ואז אתה לא מרגיש אותה, אבל אתה מחויב אליה. למשל, אני לא יכול לא להסכים לכך שאני קיים. גם אם אני רוצה לא לחשוב דרך זה, אני חייב לחשוב. אות מ' ג'. אז פה למדנו על הבחינה העליונה של מנולה ומפתחה. לאחר מכן אנחנו עוברים לשלב נוסף. מ' ג', באור החלה אית בי גניזין סטימין סגין אילין הללין. באור החלה אית טיין עובד סטימו, ובינו 50 הגליפו לארבעה סטרין. ואבו 49. חתרה לטלה סטרה, לה ידיעה, יהיו לילה, יהיו לטאטה. ובגין כך, ראו תרה סטים. מה שלמדנו קודם, זה היה מצד עליון ותחתון. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד מצד הפרטים והכלל. אז יש שלושה שלבים של יחסים. יש עליון ותחתון, יש מהפרטים והכלל, ויש חוסר שלמות לשלמות. כרגע אנחנו לומדים, מ' ג' אומר שיש מקום שנקרא כלל, שנקרא 50. מקום הבינה העליונה, מקום החירות, שנקרא 50 שערי בינה. באותו היכל, אומר באות מ' ג', יש אוצרות סתומים ומרובים. דיינו, בכלל יש אוצרות, מה זה אוצרות? תענוגות, עצומים שיש בכלל, ומרובים. לא רק דבר מיסטי כזה כללי, הם גם מרובים, זאת אומרת, אתה גם נהנה מהפרטים שם. אלו על אלו, באותו היכל, יש שערים עשויים לסתימה. כלומר, שנעשו כדי לסתום את האורות. כי אתה מצד עצמך לא יכול להבין את הכלל. לא יכול לתפוס אותו לבד. והם 50. נחיקו לדלת רוחות והיו לממתת שערים. דהיינו. ברגע שעשיתי בהם חקיקה, אז הם התחלקו לשניים. אבא ואמא אילאים, דהיינו, החלק העליון של הכלל, זה עולם שלם של רגשות, של אהבות. מצד שני, עולם שלם של פרטים, שנקראים ממתת שערים, שהם מדרגת איסור. אז יש את אבא ואמא אילאים, דהיינו המקום של הכלל, יש את המקום של החקירה בפרטים. כי שער אחד אין לו צד, שהוא השער החמישים, שהוא הכלל. ואינו ידוע אם הוא למעלה או הוא למטה. האם הוא נמצא הכלל הזה למעלה, או שנמצא בפרטים. משום זה נשאר, השער הזה סתום. איך מגיעים אליו? אומר, פה מלמד אותנו שצריך לעשות, להתעסק בפרטים כדי להגיע לכלל. אתה חייב ללוס בשיניים כדי להוריד את המאכל לגוף. קודם דיבר איתנו על המחשבה, עכשיו מדבר איתנו על הרגשה. דהיינו, כשאתה רוצה לקבל הרגשה של כלל, של אווירה, אתה לא יכול לייצר את הפרטים לאותה אווירה. כמה פרטים אני צריך לייצר? כמו בספירת העומר, 49. אבל 49 אלה יכולים להיות גם 700 או 300 או 12 או 15. לא מדובר על פרטים גשמיים. מדובר על הרעיון, שחייב חלוקה לפרטים כדי להגיע לכלל. ואם לא תחלק את הפרטים, לא תגיע לכלל. הכלל הזה הוא כלל שבא מלמעלה, לכן אתה לא יודע מתי הוא יגיע. אתה שואל, כמה פעמים אני צריך? כמה מתנות אני צריך להביא לאשתי כדי שאני אוהב אותה? איזה פעולות, איזה תרגילים אני צריך לעשות כדי שהכלל הזה יגיע? אומרים לך, לא ידוע. אתה צריך לעשות. כשירצו מלמעלה, ייתנו לך את הכלל. זה מגיע פתאום, לפתע פתאום אותו כלל. ולכן אתה צריך להמשיך לפעול את הפרטים.
ילד שואל, כמה תרגילים צריך לעשות כדי שאני אבין את הרעיון? זה במחשבה היה קודם. פה, כמה פרטים אני צריך לעשות? כמה פעולות אני צריך לעשות כדי להגיע לאותה הרגשה שתיווצר אווירה טובה? אתה צריך לייצר פרטים. קודם כל, תקבל את הרעיון. צריך לייצר פרטים כדי לקבל את אותו כלל. הכלל הזה הוא כמו דבר אמוני. אז למדנו שני דברים היום. א', מצד המחשבה העליונה, שאני חייב לקבל אקסיומות אמונתיות כדי לייצר מחשבה, ובבחינת חוכמה עליונה, ידיעות עליונות, שאני יכול לקבל רק אם אני מקבל אמונות עליונות, ואווירת נפש, זה הנושא השני, אווירת נפש אני יכול לקבל רק אם אני דואג לפרטים שמייצרים את האווירה הזאת. אל תבקש את אווירת הנפש בלי שאתה התעסקת ביגיעת הפרטים. ולכן כל הרעיון הוא שצריכים לשלב בין שני הדברים. המקום שלך שיכול לפתור ולסגור זה תמיד במקום של הפרטים. שם אתה יכול לפתור ולסגור, והכלל בא מאליו. אתה יכול לייצר מדע, פרטים, ואז אתה צריך לקבל על עצמך את האמונה מלמעלה. ואז אתה רואה שזה יכול להשתלב ביחד. ולכן אנחנו משולבים, מגוף ונשמה. הנשמה זה הצד של הכלל, של האמונה, של האהבה. והצד של הגוף זה הצד של הפרטים. לכן הפעולה, המעשה, הוא בגוף, ובנשמה אתה מרגיש את האור. אבל אם אתה לא עושה את המעשה, זאת אומרת רק פנימיות. רק פנימיות אי אפשר. אתה צריך לעשות את המעשה בגוף, להביא את המתנה פיזית. אבל באהבת המתנה אין שום דבר. נכון, אבל בלי הפרטים לא יהיה כלל. לכן צריכים לקבל את זה שהמעשה הוא בגוף, והתוצאה היא בפנים. וזו האמת, כמו מערת המכפלה, שהיא בנויה משניים. מפרטים וכלל. חוסר שלמות ושלמות. חיצוניות ופנימיות, שבזה נרחיב גם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.